במרכזה של התוכנית, תקופת מסיק הזיתים החלה, ועימה התנכלויות של מתנחלים המנסים להטיל אימה בפלסטינים. הריון בסיכון, על התעקשותה של הממשלה לקיים נוהל שנפסל בבג"ץ, המאלץ נשים בהריון למסור את ילדיהן כדי לשמור על רישיון עבודה בישראל. שביתת רעב לאות הזדהות עם אסירים פלסטינים, ומה עלה בגורלם של פגועי הנפש בישראל ביום בריאות הנפש הבינלאומי 2011. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. חוקי העבודה בישראל מגינים היטב על נשים בהיריון ועל שמירת מקום עבודתן. אך האם החוקים הללו חלים על כל הנשים בישראל? מסתבר שלא. מדינת ישראל יצרה נוהל הקובע כי מאגרת עבודה שעובדת כחוק מאבדת את מעמדה בישראל בשל הריון ולידה והופכת חשופה למעצר ולגירוש. כדי להמשיך ולהחזיק ברישיון העבודה, היא חייבת תוך 90 יום ממועד הלידה לצאת מישראל, למסור את בנה או ביתה לקרובי משפחתה במדינת המוצא שלה, ולשוב לישראל לבדה. זוכרים את יוכבד שנאלצה לשלוח את בנה משה בתיבה כדי לרצות את השלטונות? משהו כזה רק בגרסת ישראל 2011. When I become pregnant after 7 long years of waiting, my husband and I told ourselves that we are definitely going to send our child to the Philippines in exchange for a working permit. But when I first see and hold my son, I just can't let him go. All I want is to hold him. All I want is to be near him. All I want is to protect him. בג"ץ התערב וקבע שהנוהל של המדינה אינו חוקתי ולכן בטל. המדינה מצידה עתרה שוב לבג"ץ נגד ארגוני זכויות האדם שהגישו את העתירה. תשובת בית המשפט, האם תתקבל העתירה לדיון נוסף, תוכרע בקרוב. עד אז תמשכנה מאגרות העבודה שבהיריון להיות בהיריון בסיכון. מאות אסירים פלסטינים השוהים במתקני כליאה בישראל פתחו לפני שבועיים בשביתת רעב בתגובה להרעת תנאי המאסר שלהם. כזכור, על ההרעה בתנאים הורה ראש הממשלה בנימין נתניהו כאמצעי להפעיל לחץ על החמאס לשחרור גלעד שליט. אך בעצם כולנו יודעים שהרעת התנאים הזו לא תוביל להשבתו של גלעד שליט. כמעט לכל משפחה פלסטינית יש קרוב שיושב במאסר בישראל. אי סיקור שביתת הרעב בהרחבה בתקשורת הישראלית ואי העלתה למודעות הציבורית מהווים פגיעה מהותית בסיכוי של שתי החברות, הישראלית והפלסטינית, להבין זו את זו ולהגיע בעתיד לפיוס ולהסדר שלום. ביום שלישי, 12 באוקטובר, תתקיים ברחבי הגדה שביתה מלאה להזדהות עם האסירים הפלסטינים וקבוצות של תושבים החלו לקיים כבר משמרות מחאה בערים השונות ולשבות רעב לאות הזדהות. ומאתמול התחלנו לשבות איתם, כי אנחנו מרגישים שזה גוף אחד ועם אחד, ואנחנו צריכים להיות איתם בכל דבר שהם עושים, ואנחנו רוצים להיות חלק ממה שהם דורשים. 21,272 איש ואישה הובאו לאשפוז פסיכיאטרי בשנת 2010, זאת על פי נתונים שפרסמה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. הנתונים מתפרסמים לרגל יום בריאות הנפש הבינלאומי, שמצוין מדי שנה ברחבי העולם ב-10 באוקטובר. למרות העלייה במודעות לנושא, נתקלים גם היום מי שהושפזו בעבר בקשיים להשתקם ולהשתלב בחברה ובשוק העבודה. עונת המסיק החלה השבוע, ומלבד שמן וזיתים, היא עלולה להביא עם ההתנכלויות אלימות מצד מתנחלים כלפי פלסטינים. המהלכים הפוליטיים לקבלתה של פלסטין כחברה באום כבר נותנים את אותותיהם בשטח. על כך בכתבה שהכינו רוני מרגלית וירמי ברנר. כך נפתחה עונת המסיק בכפר כוסרה דרומית לשכם. חקלאים שהגיעו בבוקר למטעים גילו 170 עצי זית שבורים ועקורים. משטרת יהודה ושומרון עצרה תושב ההתנחלות תלמון החשוד בביצוע המעשה. כאילו באמת זה מקעיב, זה כמו ילד, אנחנו מגדלים אותו שיהיה כמו שצריך, שנחיה ממנו, שנעשה הכל, שנעשה זיתים, שנמכור את זה, שנחיה כמו שצריך, והם באים בקלות ושוברים את זה ככה. עונת המסיק מתנהלת השנה כשברקע המהלך הפלסטיני באום. במקביל, האלימות מצד מתנחלים כלפי פלסטינים והפגיעה ברכושם מסלימה.
על פי נתוני ארגון יש דין, בספטמבר 2011, בשישה אירועים שונים, נחרטו למעלה מ-1,100 עצי זית. מדובר בנזק כלכלי אדיר, שכן ענף הזית מהווה מקור פרנסה עיקרי עבור תושבי הגדה. אצל חקלאי הכפר ג'יוס, הממוקם במערב הגדה, פחות מ-10 קילומטרים מכפר סבא, הבעיה היא לא המתנחלים, אלא גדר ההפרדה, הניצבת בין בתי התושבים לאדמותיהם. בעבר החקלאים הפלסטינים נעזרו בבני משפחותיהם בתקופת המסיק, אך כיום הגישה למטעי הזיתים תלויה בקבלת היתר מעבר מן הצבא. בהיעדר הסיוע המשפחתי, נאלץ החקלאי לזכור פועלים ולייקר את עלות המסיק. I need a lot of workers because I have many, many olive trees and my sons haven't permits. If all of my children will be here, it will not be a problem for me if I have more workers or not. We can work together. מי שכבר הצליח לקבל היתר יכול לחצות את גדר ההפרדה רק בשעות קבועות בבוקר ובערב. I wish they can give me a permit to allow me to sleep here because the gate opened at 7 morning to 7:30. If we will sleep here, we can start 5, not 7. Also, they close the gate at 5 to 5:30 evening. If I will sleep here, I can work until 6. But here now, usually, I leave my farm at 4:30 to be able to be in the gate in the suitable time. על מנת לעזור לחקלאים הפלסטינים, קמה קואליציית המסיק. והשותפים ארגוני זכויות אדם רבים. מאז הקמתה ב-2002 מגייסת הקואליציה מתנדבים שיעזרו לפלסטינים בתקופת המסיק להתמודד לא רק עם התנכלויות המתנחלים, אלא גם עם הקשיים שמערימה המדינה. ויש חוק עותמני שישראל ימצא אותו. אם אתה לא מאבד אדמה 3 שנים, אתה מאבד אותה באלף. המדיניות הממשלתית, מתוך כוונה להפוך את האזור הזה לאזור שממה, להפוך אותו לאזור שהוא כבר לא יהיה חקלאי, לא מאפשרים לחקלאים להגיע באופן שוטף, לאבד את האדמות. נוכחות מתנדבים ישראלים בשטח מקלה ולו במעט על החקלאים הפלסטינים בתקופת המסיק. הנוכחות שלנו היא באה לשמר את האדמה בידי הפלסטינים. כלומר, כל זמן שאנחנו באים, כל זמן שאנחנו עוזרים, כל זמן שאנחנו יחד איתם, קשה מאוד לסלק אותם. כשקרקע פוריה הופכת לזירת פשע ומטעים נושאי פרי לשטח הפקר, נפתחת עוד עונת מסיק, והשנה תאונה במיוחד. העובדה שישראל היום הוא השופר של ראש הממשלה בנימין נתניהו כבר לא חדשה. ובכל זאת, סיקור המחאה החברתית שיוצאת בראש ובראשונה נגד ביבי ומדיניותו הכלכלית ההרסנית, מעמידה את העיתון במבחן שבו הוא ממשיך להיכשל. ניצחון לנתניהו, מכריזה הכותרת, ובמקום לסכם את עיקרי הידיעה שהממשלה אישרה את דוח טרכטנברג, מובא ציטוט מלא פתוס של ביבי. הבטחתי, קיימתי. בכותרת המשנה, עוד לפני שבכלל שמענו שהדוח התקבל בממשלה, נתניהו כבר סיכם זאת. הדוח טוב לאזרחי ישראל. גם דפדוף פנימה אל דפי העיתון לא מגלה טיפת ביקורתיות כלפי ראש הממשלה. אל מול נימוקיו של ברק לסכנה בקיצוץ תקציב הביטחון, מצוטטות הבטחותיו הריקות מתוכן, שכלל אין בהן התמודדות עם הטענות. היחידים שמטילים ספק בדברים נמצאים רק בעמוד שלאחר הסיקור המרכזי, בידיעה קטנה בממדיה. דפני ליף ואיציק שמולי מודיעים שימשיכו במחאה. ומיד אחריהם מופיע סטנלי פישר לשבח את דוח טרכטנברג, לשם האיזון כמובן. העיתון אולי מחולק חינם, אבל הוא גובה מחיר כבד ומפקיר את זכות הציבור לדעת. עד כאן סדר חברתי להפעם, אך לפני סיום נזכיר כי חברינו מעבר לחומת ההפרדה זקוקים לנו בתקופת מסיק הזיתים. להצטרפות למסיק בסופי השבוע במרחב התפר, פנו ליעקב מנור, רכז קואליציית המסיק, ולהצטרפות במהלך השבוע למסיק ברחבי הגדה, פנו לרבנים לזכויות אדם. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות, פנו אלינו דרך המייל, להגיבו בטוקבקים או בפייסבוק, להתראות בתוכנית הבאה.